תהילים פרק י"ט. למנצח מזמור לדוד, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין אומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם, ובקצי תבל מלהם. לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח, מקצה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם. ואין נסתר מחמתו, תורת אדוני תמימה, משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה, מחכימת פתי, פיקודי אדוני ישרים, מסמכי לב, מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים, יראת אדוני טהורה, עומדת לעד, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו, הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. גם עבדך נזהר בהם, בשמרם עקב רב. שגיאות מי יבין מנסתרות נקני, גם מזדים חסוך עבדך על אם שלובי אז איתם. וניקתי מפשע רב, יהיו לרצון אמריפי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי.